סליחה, הבאת מתנות? צ'אפוש, מה זה? לא יפה ככה, זה לא מנומס. הבאתי מתנות, הבאתי מתנות שהבאתי, זה בשביל הכלברים. וואו, וואו, כבד, מה זה? מה זה? מדפסת, לא, מכונת קפה. אולי זה שועל. שועל בקופסה? לא, אז מה, שועל בצנצנת? אל תהיה מצחיק, שפוש. לא, זה לא שועל. ערכת ציאנס? וואו, גניב. מה אתה רוצה, בורמן? זה אחלה דבר, אתה יכול לתקשר עם אנשים שמתו. אבל אם אתה לא אוהב את זה, יש שם פתק החלפה, תחליף. באמת אני אסע עד לזלצבורג באוסטריה כדי להחליף את זה. לא, בורמן, בורמן. אני אחזור לך, אולי תעשה סיאנס ותעלה את הסבא של המוכר ואז הוא יחליף לך. אפרופו שפוש, גם לך הבאתי מתנה. ערכה ביתית להכנת נקניקיות, יש פה 50 נקניקיות, 50 לחמניות, תבלה. לא, זה לא להאמין למי מצאת להביא נקניקיות. דווקא לבן אדם אחי, אני לא רגיל לנקניקיות, אני יכול למות מהדבר הזה. מעולה, אז תאכל 4 נקניקיות בבת אחת, ואז נוכל לעלות אותך בסיאץ.